זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. בשעה הקרובה נעסוק כמובן בסגר, שכרגע אנחנו משבר הקורונה, בכלל שאנחנו מתמודדים איתו, נדבר על הדיון המתלהט, האם לסגור את בתי הכנסת. יותר קולות בציבור החרדי והדתי קוראים לסגור את בתי הכנסת ביום הכיפורים, וכמובן גם נדבר על התנהלות צהל במשבר הקורונה. היו קריאות בעבר להעביר את הטיפול לצהל, היום אנחנו שומעים דברים אחרים, וגם המון חורים בטיפול שם. שלום יונתן דובוב. הלאה, נהלה. מה העניינים? בסדר. יש לנו, נגיד לצופים, החלטה של הערוץ נהנים לשר התקשורת יועז הנדל. כל מי שלא מדבר עם המסכות עליו, גם... תגיד לי מתי ידבר, אז כאילו שאני... קדימה, תוריד את המסכה. הלאה, נהלה, נשאר, כולך גם שורר מרחקים אגב. נכון, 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 נכון. קודם כל אחריות אישית, אני חושב שזה מה שאנחנו לא מבינים כאן. יש בציבור, נכון. תגיד, איפה אתה בעניין הזה של בתי כנסת, מחאות, כן לסגור בתי כנסת? האם בכלל יש קשר? אולי אין קשר. תשמעי, קודם כל, אני לא מאלה שמסתכלים רגע, אבל הם מפגינים ואלה מבלים. בואו נסתכל קודם כל על עצמנו, כל אחד בתחום שלו, איפה שהוא יכול להשפיע. בתי הכנסת, עם כל הכאב והצער שבדבר, חייבים להיסגר. הם קורות הדבקה, כמה שפחות התקהלויות, זה כואב, אבל לאט לאט גם מחלחל את ההבנה, גם רואים היום את הגר"א יוסף אומר את זה, בפה מלא, נכון, ויותר ויותר רבנים. נראה אותו בהמשך השידור. כן, ויותר ויותר רבנים אומרים לסגור בתי הכנסת, זה בכאב לב, זה בצער גדול, אבל אין מה לעשות. אני התפללתי השבת בכנסת, בחוץ, בחום, התחלנו בראש שנה ברבע לשבע להתפלל, מרחקים אחד מהשני, אבל זה עדיין גם כל התקהלות שלא לא באמת מעל 10 אנשים, אי אפשר באמת לשמור שם. אני רוצה לספר לך, קודם כל, האירוע הכי מרגש שהיה לי בראש השנה, זה שברחבי העיר, זה העירייה פרסמה, אני מניחה שזה קרה בהמון ערים, החליטו על מישהו שיתקע בשופר בכל מיני מוקדים ברחבי, בכל שכונה, בשעה מסוימת פרסמו את זה על הלוחות. הגענו, ממש דקה הליכה מהבית שלי, הגענו, עמדו 15 אנשים זרים לחלוטין, דתיים, חילונים, צעירים, מבוגרים, כמובן במרחקים. הגיע אדם, תקע בשופר, שתי דקות, מי שרוצה נושא תפילה, מי שרוצה פשוט מקשיב, ומתפזרים לבתים, וזה היה... מדהים. אז נכון, זה לא מחליף, זה לא מחליף, אבל זה מדהים. עכשיו... אני תכף יותר מזה, דדמה, כן. אמא שלי, שחודשיים לא ראיתי אותה אגב, דיברנו אחרות אישית, חודשיים לא ראיתי אותה, שישמור לביטחון שלה, כן. והכל. יש לו מתחת לבית של אמא שלי, יש חניון שמסו שם ממש ככה, כן. תפילות והכל. היא כבר מתפעל למזלה, טוב, חודשיים, יש לה בקס מתחת לבית, שיכולה להצטרף לתפילות האלה. זה משהו שהוא מאוד יפה, באמת, האווירה הזאת בחוץ, להוציא את התיבה לרחובה של עיר בדרך כלל, זו קונוטציה של משבר קשה מאוד. אנחנו משבר קשה מצד מאוד. מצד שני, שמעתי גם על תפילות באוויר הפתוח, שהגיעו אנשים חולים. אנשים הגיעו עם חום, עם שיעול, או מישהו שבבית יש לו חולה ובכל זאת הגיע. ושוב, זה פשוט... זה החיות האישית, יאללה. אתה יודע מה? זה לקחת את החיים של אחרים בידיים שלך. אני לא מצליחה לתפוס את זה. זה לרצוח נפש. באמת, אני אומר, שמישהו שלא מרגיש אותו, אני רואה גם אנשים איך נלחמים להגיע בחסידויות כאלו ואחרות בשכונות חרדיות. לשבוע שבוע נסעתי בשכונה חרדית. אוקיי, לא משנה איזה בירושלים, אבל. ואני נוסע. באמת, הרוב המוחלט היה בלי מסכות, עומד בתור, טוב שלא מתנשקים אחד. חלס, חבר'ה, באמת, זה לא מצחיק, זה החיים של כולנו. נכון. שלום לחבר הכנסת אריאל קלנר, ליכוד. שלום, יערה, שלום יונתן. אנחנו נראה קטע קטן מוועדת חוקה, היום דיון סוער בוועדת חוקה, נראה קטע קטן ומיד נמשיך. את מכירה את מערכת המשפט, אנחנו מדברים על הסתרה, וההסתרה הזאת צריכה להיות לעיני הציבור. אבל היא לא תהיה כלום לעיני הציבור, כי רק רואים צעקות פה, זה הכל. תמשיכו עם זה, לא יהיה כלום לעיני הציבור. לא תקבלי גם תשובה אחת היום. מה שלעיני הציבור, יש לנו עוד 35 דקות. זה שהם יושבים בבית בסגר, אנשים ללא כסף לתקופת, לקראת יום כיפור, לא יודעים מה לעשות עם עצמם, ועכשיו... תגידי שלא צריך הפגנות, אולי אחוזי התחלואה ירדו. תגידי שאין הפגנות. תפסיקי להצטדק על עצמנו בדברים כאלה. אנחנו רוב הזמן דואגים לאזרחים ולמובטלים ולעצמאים בוועדת הכספים. זה לא אומר שלא נקיים דיון לגיטימי, וזה לא אומר שאיתן לא יעלה... את לא רואה בתוך הנגמה של הקואליציה. זכות הדיבור עכשיו, מה לעשות? נתנו לי את זכות הדיבור עכשיו, תפתח חפשת. אני מפסיק לנהל את הדיון. למה לא הפרט לנו? הדיון נמשך עד 11, ואני לא מנהל אותו. תנהלו אותו אתם. תריבו ביניכם רק מי. רוצה שאני אנהל? לא, תודה. תריבו ביניכם, אמרתי. אני לא מחלק. בואו, חברים.
תנו לסיים, אנחנו נגמור עם חברי הכנסת, נקבל תשובות ונקיים דיון באמת, אם נספיק. כמו שאמרה חברתי, ביקורת עניינית היא ביקורת רצויה וראויה. מה שהולך פה זה לא ביקורת, לא עניינית. חבר הכנסת קלנר, תשמע, 6,923 מאומתים חדשים ביממה האחרונה, 31 נפטרים, אנחנו מדברים על 11.7% מאומתים מסך הבדיקות. ואז אנחנו רואים את הדבר הזה, תשמע, זה נראה גנון. וזה, האמת שזה גם מביך, ואני מצרפת את זה לכל מה שקרה בוועדה של שאשא ביטון וכו'. טוב, קודם כל, אני נכחתי היום בדיון. הדיון היה בנושא של התנהלות המערכת המשפט, כל נושא ההשתקה וההסתרה והדרישות להוריד תכנים שנגד המערכת המשפטית, דברים שנחשפו, דברים חמורים ביותר. ואנחנו רואים את הדברים המנותקים האלה מהמציאות של חברת הכנסת עינב קבלה. פשוט אותה מנטרה, יש להם דף מסרים. אני לא סתם שואלת אותך על זה, כי אני מחבר את האמירות האלה למה שקורה בתוך הקואליציה, להגנה על היועץ המשפטי לממשלה, גם בענייני המחאות וכל מה שאנחנו רואים. תראה, זה דבר נוהג, עד רבה. אנחנו רואים פה קבוצה שיש, אני אמרתי, שאני, בדברים שאני נסעתי בוועדה, אמרתי, יש במדינת ישראל חופש ביטוי לקבוצה מסוימת. הם יכולים להגיד מה שהם רוצים, ולכל אחרים אסור להגיד כלום. אז מערכת המשפט סותמת את הפה ומורידה תכנים שמבקרים אותה. דבר חמור ביותר, מה אנחנו צפון קוריאה? מה זה הדבר הזה? הפקידים והנטולי הפניות הם מעל הכל, מעל החוק, מעל כל דבר, מעל חופש הביטוי. ויש קבוצה אחרת שמותר לעשות מה שהם רוצים. תקופת קורונה, לא תקופת קורונה, הם מפגינים. וכמובן בגיבוי משפחתי, בגיבוי משפטי של היועץ ושל כל מיני, של כל אותם פריבילגים שיושבים בכל המקומות שבהם הם יושבים. הם מגבים את זה מצד אחד. האנרכיסטים והספסוף שלהם משתולל ברחובות עם האנרכיה שהם יוצרים היא לא רק בהדבקה בהפגנות שהיא קיימת, אלא הרבה מעבר לכך, במה שהם יוצרים בכל שאר הציבור. עכשיו, אני מתחבר למה שיונתן אומר, אני גם מבקש מהאנשים לשמור על הנחיות, אבל זה קשה. קשה להסביר לאנשים למה הם צריכים, כשחבורת פריבילגית, חבורה של פריבילגים, חבורה מפונקת, שחושבת שהמדינה הזאת של אבא ושל אמא שלה, והם ככה נכנע לי. אבל אומר לך, זכות הדמוקרטית. אז זה בדיוק העניין. או שבשוודיה הקבילו התקהלויות ל-50 איש בכל מקום. 50 איש, אין 50 איש, לא ברחוב, לא לתפילה, לא לחתונה, לא להפגנה ולא לריקודי הורה. אין 50 איש, זה מקסימום. גמרנו, נגמר הסיפור. פה, מתווה מסוים להפגנות, מתווה מסוים לתפילות, ומה עם מסיבת יום הולדת, ובת מצווה ובר מצווה. איפה מי שידפוק על השולחן ויצור את הפרסה? אז אנחנו דופקים על השולחן ועוצרים את הפרסה. אני באתי ואתמול אמרנו שאנחנו לא ניתן לדברים האלה לעבור בוועדת חוקה. הצעתם אולטימטום אתמול. כן, אנחנו לא ניתן לדברים האלה לעבור. אי אפשר להמשיך לנושאים האלה יותר, לקבל אותם לסדר היום. אי אפשר שיועץ משפטי לממשלה ייתן גיבוי להפגנות המטורפות האלה, רק בגלל שזה משרת אותו בקרב שלו מול נתניהו. תשמע, אני אגיד לך, כחול לבן ייתנו לו גיבוי מלא, כי זה משרת אותם במשחק שהם משחקים, שהם לא, התפקיד היחיד שלהם שיש להם זה להגן על כל המוגלה שכבר מתפרצת ממערכת אכיפת החוק. מה, אני אגיד לך מה מחריד בעיניי. יש בישראל, להערכתי, מעל 2 מיליון מסורתיים, פחות או יותר אם אני לוקחת את זה, מעל 40% מסורתיים בציבור היהודי, אז מעל 2 מיליון מסורתיים, יש כמובן חרדים ודתיים. אותם אנשים, זה פשוט קול דומם. הקול שלהם לא נשמע. הוא לא נשמע, ועכשיו הוא גם לא נשמע בקלפי, אגב, ומבחינת אותם אנשים, גם בקלפי לא צריך לשמוע אותם, כי מבחינתם הם גם רוצים להוריד כאן ראש ממשלה, מבחינתם ראש הממשלה הוא לא לגיטימי. לא רק גם בקלפי, גם בתפילות, בהכל. יש פה קבוצה פריבילגית שמבחינתה לנהל את המדינה. הם בכלל נולדו, אלוהים לשלטון בחרתנו, וכל האחרים זה בכלל איזה אנשים כאלה שלא מבינים. הדמוקרטיה המהותית שייכת לכמה אנשים שמבינים. אבל התחושה היא שאתם לא מצליחים לשלוט, לא אתם, וגם לא המפלגות החרדיות ששותפים בקואליציה. פשוט לא מצליחים לשלוט. דיברתי על הקול הדומם הזה. זה קול שהוא, אתה יודע, הציבור הזה הוא ציבור קשוב, הוא ציבור שגם יקפיד על הנחיות, הוא לא יצא להפגין, בטח לא להדביק אחד את השני, אבל בסופו של דבר, 10,000 או פחות אנשים מפגינים בירושלים, משפיעים יותר מאותם מיליונים יהודים שרוצים להתפלל, וככה אתה יודע, ומקבלים את הדין. קודם כל, כי צריך להגיד פה משהו לשבח של אותם מיליונים, יש לנו, וגם למנהיגות שלנו, אחריות ממלכתית. אגב, זו גם הסיבה שבסופו של דבר, ראש הממשלה
הלך לממשלת האחדות הזאת בתקופת הקורונה, נתן ממשלה פריטטית בלי שום פרופורציה לכחול לבן, בלי שום פרופורציה, בא והכל בשביל שתהיה פה אחדות כדי שנוכל להתמודד. ומה שעושה אותה חבורה פריבילגית, באמת מפונקת, של אותם 10,000 אנשים... אבל למה המשטרה לא עושה שום דבר אבל? כי המשטרה, המשטרה פועלת תחת הנחיות היועץ המשפטי לממשלה. לקיים ארוחת חג מחוץ למעון ראש הממשלה זה משהו שהיועץ המשפטי לממשלה חתום עליו? אני לא יודע על מה הוא חתום ועל מה הוא לא חתום, אבל אנחנו יודעים שיש שם אכיפה דלה ביותר, אכיפה שהיא ממש לא האכיפה שאנחנו רוצים. אנחנו תובעים אכיפה, אני תובע אכיפה, חד משמעית, אותה אכיפה, מספיק עם האכיפה הבררנית הזאת, אותה אכיפה לפריבילגי משמאל, ואותה אכיפה לכל אדם בישראל. אתה בעד לסגור בתי הכנסת ביום כיפור? אני לא אפידמיולוג, לא פרופסור ולא איש מקצוע. מה שהם מחליטים, אם זה מה שצריך, אז זה מה שצריך, ואני אמרתי את זה גם במקומות היום שהתראיינתי, וגם לציבורים חרדיים וגם לציבורים דתיים. כדי לשמור וכדי שנוכל לקיים את ימי הכיפורים הבאים ואת החגים הבאים ואת השבתות הבאות בשמחה, צריך לפעמים להקריב שבת אחת, יום כיפור אחד, כדי שנוכל להקריב את זה, להקריב אותו לא כמובן במבחינה ההלכתית, אלא הוא לא ייראה כמו יום הכיפור. טוב, לסיום אני חייבת לגעת, לסיום אני חייבת לגעת בנושא, אתה עומד בראש שדולה שחשפה שמדינות זרות מממנות הגנה משפטית למפגינים. כן, אז קודם כל אני עומד בראש השדולה למאבק בדה-לגיטימציה ובאנטישמיות. אתמול קיימנו דיון בנושא של מעורבות מדינות זרות בישראל, ובדיון נחשף שמדינות זרות מממנות ארגונים שבין השאר נותנות הגנה משפטית, מספקות הגנה משפטית לאותם אותם פריבילגים אנרכיסטים. מי זה מדינות הזרות האלה? איזה מדינות? אנחנו מדברים על, גם למיטב זיכרוני, אל תפסו אותי, על מדינות אירופה, גרמניה, הולנד, אני... האיחוד האירופי חוזר בגלגול אחר, אני מבין פה. האיחוד האירופי במדינות שונות, מחילה אם טעיתי באחת המדינות, יש פה עוד מדינות, אפשר למצוא את הכל. המדינות האלה מממנות הגנה, לא יעלה על הדעת, האם ממשלת גרמניה הייתה מקבלת שמדינת ישראל תממן מפגינים נגד הקנצלרית? איך הייתה מגיבה? האם בכלל היה עולה על הדעת מדינת ישראל לממן הגנה משפטית למישהו שמפגין שם? לא הגיוני, לא ייתכן. מדינת ישראל חייבת לשמור על הריבונות שלה מול מדינות זרות, מול התערבות בוטה בענייני הפנימיים, בענייני הפוליטיים, ואנחנו לא יכולים לתת לזה יד. חבר הכנסת אריאל קלנר, ליכוד, תודה רבה. תודה רבה. שנה טובה. חתימה טובה. שנה טובה, גמר חתימה טובה, לכם, לכל הצופים, שתהיה לנו, תכלה שנה וכילותיה. ושנשמור על עצמנו. שמרו על עצמכם. תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים בזום לאבי רבינה, כיכר השבת. שלום. שלום. אני רוצה ברשותך, לפני שנתחיל, לראות קטע של הרב דוד יוסף, חבר מועצת גדולי התורה של ש"ס. לפי מה שאנחנו רואים ושומעים, המצב של המגפה הגיע למימדים נוראים. לכן, בבקשה, לסגור באופן מיידי את כל הבתי כנסיות ואת כל הבתי מדרשות. להתפלל וללמוד רק במרחב הפתוח. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. כבר היו דברים מעולם. בדורות קודמים, כשהיו מגפות, גדולי ישראל עשו את זה. הדברים הללו אמורים גם לגבי יום הכיפורים. אבי, כמה נדירה אמירה כזאת של הרב יוסף? לא נדירה, אני חושב שהצעקה של הרב דוד יוסף היא חשובה בעיקר בשביל לאזן את הקיצונים בצד השני, את הקיצונים לצד השני, אלו שקוראים לפתוח הכל, בואו נשתולל, בואו נתפרע ושכחו שיש כאן מגפה. אבל בכל זאת, יום כיפור, אתה יודע, בכל זאת, אמירה כזאת, אני ששמעתי את זה, הופתעתי והופתעתי לטובה אגב. תראי, צריך לזכור דבר אחד, הרב דוד יוסף הוא חבר מועצת חכמי התורה של ש"ס, א' כל ב', הוא הוביל מתחילת המגפה את הקו הקיצון והמחמיר בכל מה שקשור לשמירה על ההנחיות, ובאמת בזכותו התעוררו רבים במגזר החרדי, כאלה שלא התעוררו קודם לכן. יחד עם זה, כמו שאת אומרת, צריך לזכור שהקורונה זה לא נעלמת לפתע פתאום ביום כיפור. יום כיפור הוא קודש הקודשים למגזר החרדי, ולא רק לחרדי, לדתי, למסורתי, למאות אלפים מערי השדה שלא רואים את בתי הכנסת במשך ימות השנה כולה, וברור לכולם שצריך להגיע כאן לאיזשהו מתווה אמצע.
אני לא אוהב את ההשוואה להפגנות בלפור, אז למה בלפור כן? זה לא השוואה, בגלל שתפילות לאדם דתי, אדם חרדי, הרבה יותר חשוב מהפגנות כאלה ואחרות. בתורה שלנו לא כתוב שצריך לתת ולהפגין, אבל כן כתוב שצריך לצום, להתענות ולהתפלל ביום הכיפורים. כן, אבל תשמע, אתה מבין שיש פה מאבק עתיק, נושן, שעכשיו ככה קיבל ווליום אחר לגמרי, המאבק הזה בין מה שנחשב ישראלי לבין מה שנחשב יהודי. וההתנגשות הזאת לא מגיעה סתם. אגב, אני מסכימה איתך שאתה אומר לא צריך להשוות, אבל בכל זאת, אילו אנחנו היינו נבחרי ציבור והיינו מייצגים ציבור של 3-4 מיליון מתפללים נניח, היינו מסתכלים גם על הרמה התודעתית, איך זה נתפס בציבור. תראי, אם צריך, את נגעת פה בנקודה שאני חושב שהיא הנקודה שאולי ממנה כן צריך לעשות השוואה בין הפגנות בלפור לתפילות, והיא מה הציבור יגיד. בסוף אי אפשר להשוות, כי באמת תפילה לאדם דתי, אדם חרדי, הרבה יותר חשובה מהפגנות. אבל, והרקן אבל גדול, תדמיתית, כאשר אתה מתיר לעשות הפגנות לאלפים להצטופף במקום אחד, לא משנה עכשיו מה אמרו החקירות האפידמיולוגיות, אתה לא יכול לתרץ לו למה תפילות אסור, ויותר מזה, ולמה לאבא אסור לחתן את ביתו בשבוע הבא עם יותר מ-30 איש. ברור. לכן אני חושב שאולי מהנקודה הזו ההשוואה לבלפור היא כן צודקת, אבל יחד עם זאת, המתווה המסתמן של להתיר תפילות בשטח פתוח לאדם שצם ב-35 מעלות בחוץ, אני חושב שזה קצת לא ריאלי ולברוח מהמציאות, כמו שמבינים אבי, מה אתה מציע אז אם ככה? בעצם אתה אומר, אז בואו נעשה את התפילות, כי זה חשוב מאוד להגיע. להפך, אז 3-4 מיליון איש מגיעים להתפלל ביום כיפור. אבל מה לעשות שיום כיפור הזה חובה, אפילו מצווה למנוע מהם להגיע להתפלל, בגלל שזה סכנת נפשות. 35 מעות בחוץ, אז אין בעיה, אין שום חובה להתפלל ביום כיפור, אלא שיהיו בבית ויצאו. לאורך כל המגפה, הפוליטיקאים ידעו למצוא את דרך האמצע, עם מזון חיוני, עם בנק חיוני, לאדם החרדי, לאדם הדתי, גם תפילה חיונית, ודאי תפילה ביום כיפור. יש את דרך האמצע, אפשר להחליט שעושים עד 10-12 איש, לפתוח את כל המנהלים הקהילתיים, את כל בתי הספר, הכיתות שריקות בימים אלו, להקצות את כל המבנים העירוניים, 10-12 מתפללים מקסימום, עם אכיפה אגרסיבית, אם רוצים, זה אפשרי. לא שייך להתפלל, א', לא שייך להתפלל ביחידות, ודאי שלא שייך להתפלל בשטחים פתוחים, בחום, עם תליטות, בצום הזה, ודאי שצריך לשמור על קדושת החיים, שיהיה ערך עליון והיא מעל הכל. אז תגיד, אבל צריך למצוא דרך האמצע. מאיפה מגיע? רק מילה אחת, הפלא הכי גדול הוא השר ניסנקורן, שקפץ ראשון לדבר נגד ההפגנות בישיבת הקבינט אחר הצהריים, כאשר הוא ידע לקפוץ במקביל ראשון ולהגן על ההפגנות. כן, דיבר נגד התפילות, נגד בתי הכנסת וכו'. אז בעצם למה השר דרעי מאיים להתפטר? תראה, אני לא יודע מאיפה הדיווח של השר דרעי להתפטר, אבל אני יודע שכן, השר דרעי כן נהג לעשות את ההשוואה להפגנות, ואמר, אם הפגנות כן, תפילות כן, והוא לא ייתן שההפגנות יהיו ותפילות יבוטלו, במידה וזה יקרה, הרי שהוא יתפטר. אני לא חושב שזה יגיע לשם, כן. אבל כן, דרעי יצא מתייעצות אצל נשיא מועצת חכמי התורה בשעה האחרונה. אני מבין שבסוף הוא יקבל גושפנקה מהרבנים לכל החלטה שאיתה הוא יגיע לקבינט. רק מילה אחת, מקודם כן. נאמר באולפן עוד פעם על ידי מי שעבר בשכונות החרדיות ולא ראה אף הקפדה, אני חייב למחות על זה. הציבור שהכי מקפיד הוא הציבור החרדי באשר למסכות. אני עברתי בבני ברק, מודיעין אלית, ירושלים, ביתר, אלעד, כולם עם מסכות, יכול להיות שהוא היה במאה שערים, או בשכונה אחרת, אין לי מושג. נכון. אבל בשכונות שאני מכיר, מקפידים שם על המסכות. אבי, אני אגר לך לסיבוב אם אתה רוצה פעם. תראה את הבעיה. טוב, חברים, בואו פשוט נקרא לכולם באמת להקפיד. אבי רבינה, כיכר השבת, תודה. תודה. פרסומות קצרות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום, יערה, מה שלום. וגם נגיד שלום לפרופסור גידי סער, מנהל המחלקה לניתוחי לב וחזה, בית חולים סורוקה. ואנחנו מיד איתך, נשמע את הדיווח. הלל, כן. כן, אז קודם כל אנחנו נתחיל מהסוף, ראש הממשלה נתניהו, אנחנו מפרסמים לראשונה, צפוי היום כך למסור הצהרה לתקשורת לקראת הערב. אנחנו כרגע רק יכולים לנחש מה הוא יגיד שם. לפי מה שאנחנו מבינים, ממש ברגעים אלה, ויכוח סוער. בקבינט הקורונה בין הצד של הליכוד לבין הצד של כחול לבן, שככה שוב מתחלקים לשני מחנות. מצד אחד כחול לבן אומרים,
אנחנו נתמוך בביטול ההפגנות, אך ורק אם יוכרז על סגר מוחלט ולא מהודק. עכשיו אנחנו עוד פעם נכנסים פה למין טרמינולוגיה. סדר מהודק זה סגר שדומה יותר למה שהיה במרץ-אפריל, אבל לא לגמרי. מצד שני אומרים, אם אנחנו נבטל הפגנות, אנחנו גם דורשים שלא יהיו תפילות בכלל, גם לא שטח פתוח, גם לא זה, מוכנים להקשיב על משהו שקשור ליום הכיפורים בלבד. תראה איזה חוכמה. הם מצליחים להציב את האולטימטום שהימין לא הצליח להציב. זו חוכמה, אתה מבין? הרי המחאות האלה, אנחנו מדברים על המחאות האלה באולפן הזה כבר נראה לי חודשיים. על כך שאם היה הקפדה ואם היה קפסולות, מילא תפגינו, תפדלו, מה שקורה גם על הקשרים, אם זה בהפרדה, בסדר, זכותם. אבל מסיבות הדבקה רסמי, והתראינו פה חברי כנסת, חברת כנסת מרב מיכאלי התראינה אצלי ואמרה, כותל, תפילה בכותל לא דין הפגנה, גם אם היא אומרת, פשוט באותה קלישאה זה לא אותו דבר, זה מה שהיא אמרה לי, לא אותו דבר. אבל למה זה תלוי אחד בשני? זה כל כך מעצבן. אתה צודק, אתה צודק, אבל באים כחול לבן ואומרים, הכל. הכל, הכל. ותראה איזה... אני חייב לשאול אותך, מה זה סגר מהודק הרי? מה שקורה עכשיו זה לא סגר מהודק. זה לא סגר בכלל, אני לא יודע מה זה. להעמיד ידות משטרה בשביל סתם לעשות... לא, סגר מהודק זה להוריד מ-1,000 ל-500. זה נראה לי 60% זה במקומות העבודה או 50% להוריד לאזור ה-30. סגר מוחלט זה אין. כל המקומות שאנחנו מכירים שהיו רק לקראת סוף אפריל חזרו, לא יהיו, אין בכלל מקומות עבודה, מותר לצאת מהבית אך ורק לקנות מזון ותרופות, כולם בבית, מותר להוציא את הכלב 100 מטר מסביב לבניין, סגר מוחלט ומהודק, זה מה שצריך לעשות, זה מה שאני וגם אנחנו פה באולפן לא מעט מהפעמים אמרנו, בסופו של דבר כדי לעצור התפשטות קורונה צריך להרחיק בין אנשים. ניסו לעשות את זה תוך כדי שחרור מוחלט לחלוטין של המשק, הציבור הישראלי חלקו, לא רובו, חלקו הגדול, התנהג בכפיות טובה ועשה ככל העולה על רוחו. היום אנחנו נמצאים במצב שאם הממשלה לא תתכנס ממש הרגע להחלטות קשות, לא תחכה עד יום כיפור שבוע הבא, ממש ביום הזה, אנחנו צפויים להגיע למצב שמדינת ישראל תגיע מעבר לקו האדום של טיפול בחולי הקורונה. הגענו, ישבנו פה לפני זמן מה, לפני כמה שבועות, דיברנו על נתון של 7-8% מאומתים מסך כל הבדיקות, אמרנו זה הקו האדום, זה הגבול, היום אנחנו כבר מתקרבים ל-12%. כן, נכון. כמעט 60,000 בדיקות, כמעט 7,000 מאומתים, 11.7 מאומתים חיוביים. כל התרחישים, את יודעת שיושבת ראש ועדת קורונה ככה לגלגה על פרופסור ברבש באחד מאולפני הטלוויזיה ואמרה לו, על סמך מה אתה אומר 600? אז היום אנחנו על 634, וכמובן שהצפי הוא על זינוקים דו-ספרתיים מדי יממה ואפילו תלת-ספרתיים. אגב, לפני הסגר הקודם, לפני הסגר הקודם, ברבש אמר, אם לא נעשה סגר נגיע ל-10,000 חולים, וצחקו עליו, צחקו, צחקו, צחקו. הוא דייק לכל אורך הדרך, ואני יכול רק להצטער שהוא לא פרויקטור הקורונה. פרופסור רוני גמזו, מהשנייה שקיבל תפקידו, מדינת ישראל נמצאת בירידה תלולה בכל מה שקשור לנגיף הקורונה. הוא שם לנגד עיניו את תוכנית הרמזור, הביא אותה באיחור. אפשר להאשים בזה את הממשלה, אבל בסופו של דבר הוא התמאמר. קשה לי להאשים אותו. אני נותן את זה עדיין. אני אגיד לך, בסופו של דבר הוא אמר, אני רוצה להוריד את רמת ה-R ל-1. היום ה-R לדעתי כבר על 1.4 ולכיוון ה-1.5. בסופו של דבר, רוני גמזו קיבל את התפקיד, ידע למה הוא נכנס והוא נכשל. אתה נשאר איתנו באולפן, פרופסור גדי סער, שוב שלום. שלום וברכה. איפה העמדה שלך בעניין הזה? הסגר צריך יותר להתהדק, צריך יותר לשחרר? תראה, אני חושב שהנגיף הזה זה נגיף שבעצם הוא לא מוכר לנו, מתעתע בנו. זה נגיף ש... אני חושב שאולי כדאי שהאוכלוסייה תכיר את זה. זה נגיף שרמת ההדבקה שלו היא בערך פי 2.5 ממה שאנחנו מכירים בשפעת, אבל רמת הקטלניות שלו היא בין פי 4-5. וכשאנחנו מדברים על סגר כזה או אחר, אני חושב שאי אפשר לעצור דבר גדול עם דבר קטן. זאת אומרת, המגפה הזאת, ואני חושב שאנחנו מדברים בהחלט במונחים של מגפה, הגיעה למימדים שבה... צריך איזושהי פעולה דרסטית. אני גם חושב שנושא הסגר צריך להיות ברור. יש בכירורגיה איזה מונח שנקרא Keep it simple. זאת אומרת, היום בשביל להבין את כל המונחים שקיימים בסגר, צריך להיות באמת מהנדס תעשייה וניהול, כי אחרת אתה באמת לא יודע איך לנהוג. והוא אומר את זה כפרופסור. כן, כן. שעדיין לא הצליח, עדיין לא הצליח לפצח את האניגמה. כל המומחים של הקורונה במדינת ישראל. כן. ולכן אני חושב ש... תראי, תוכנית הרמזור, למשל, היא תוכנית מצוינת.
אבל אני רואה, קודם כל היא הייתה צריכה להיות מופעלת מזמן. כן. ואני חושב שאם הייתי מסמן איזשהו, איזושהי בעיה בתוכנית של הרמזור, שהיא באמת מתוכננת והיא מסודרת מאוד מבחינה רפואית ואפידמיולוגית, אני חושב שהחיסרון העיקרי, והוא זה שככה מדליק את כל הוויכוח, זה יצירה של סוגים של סטיגמות. ערים אדומות, אוכלוסיות כאלה שהם מפיצי מחלה וכו'. ולכן אני חושב שזאת בעיה, זאת היא בעיה. אבל אתה רואה את הדיון הפוליטי מבלי להיכנס לאישיות מסוימת או מפלגה מסוימת. אתה רואה את הדיון הפוליטי, אחד מושך לכאן, אחד מושך לכאן, אחד משחרר, אחד סוגר. זה נראה מגוחך, ולהערכתי יש פה השפעה אדירה על הציבור הישראלי. אני מסכים איתך, ואני רק רוצה להשלים את הרעיון. אני חושב שהתוכנית של רמזור היא תוכנית מצוינת ליציאה מהסגר. זאת אומרת, סגר צריך להיות כזה שהוא ברור, הוא החלטי. אנחנו נמצאים כרגע ברמת הדבקה ורמת תחלואה, שהיא כזאת שהיא מאוד מטלטלת את הספינה הזאת, שנקראת מערכת הבריאות. קרובים לאי ספיקה, לדעתך? אני אגיע לזה עוד רגע, אבל אני חושב שבשביל לעצור את הדבר הזה, צריך לעשות משהו שהוא יחסית דרסטי, משהו שייתן גם את האפקט שלו, לא מיד. זה כמו נושאת מטוסים שעוצר את המנועים שלה. היא עדיין נראה שהיא ממשיכה לשוט, זה ייקח עוד זמן. אבל רק אז, אחרי זה, אפשר יהיה לאט לאט להסיר את הגבלות ולהפוך את הרמזור למשהו מצוין. אתה תשתדל להיות מאדום ירוק, ואז תקבל הקלות כאלה ואחרים. זה נותן לאנשים מוטיבציה חיובית, זה הופך את הדבר הזה לחיובי, במקום לדבר שהוא שלילי כרגע. גם השיטה הזאת של נגיד, בואו נתחיל סגר קטן ונחמיר אותו ונחמיר אותו, זה דבר שמדחדר, זה דבר שמאוד מדכא את הציבור. לעומת זאת, אם אתה בא ואתה אומר, הגענו אל הקו האדום, וצריך להגיד את זה, הגענו אל הקו האדום, זה בדיוק כמו שדיברנו על המכונית. נהג טוב עוצר לפני שהוא פוגע בקיר. זה מה שצריך לעשות. אנחנו בדרך לפגוע בקיר? אני חושב שאם אנחנו נמשיך עם המכפלות האלה, אני חושב שאנחנו עלולים בהחלט למצוא את עצמנו בעניין הזה. אתה שאלת על מערכת הבריאות. יש לנו מערכת בריאות מצוינת. היא חזקה, היא טובה, אבל היא לא כל יכול. כך שחיין מצוין, תשים איזושהי משקולת על הגב. אז רגע, אני רוצה לחזור... עוד אחת. אני אחזור לעניין בתי החולים, עלה לדיווח שלך מהקבינט. כן, אז ראש הממשלה במתקפה חריפה על חברי כחול לבן, ואומר את הדברים הבאים. אני תומך באופן מלא בזכות להפגין, אבל כל שבוע אזרחי ישראל רואים איך הם נדרשים לחגוג את החג לבד, איך הם נדרשים לעמוד בהנחיות הבריאות, ומנגד איך מפגינים מתקהלים בהמוניהם נגד כל כלל בריאותי. היום נפטרו 31 איש מהקורונה, אני נלחם על החיים של אזרחי ישראל, אני נלחם על בריאות הציבור, בזמן הזה יש מי שעושים פוליטיקה קטנה, אנחנו במלחמה, תתעוררו, את זה הוא אומר לחברי כחול לבן. מעניין מאוד. טוב, פרופסור שר, אני רוצה להבין ממך לגבי מה שקורה בבתי החולים, כי יש אמירות שמשרד הבריאות לא מתנהל נכון ואפשר, יש את הצוותים רק להכשיר אותם, ואחרים שאומרים שדי, הגענו לשיא הספיקה ואנחנו לא יכולים יותר, והצוותים נופלים מהרגליים. אני חושב שאם אנחנו ניקח כרגע את המספרים ששמענו ונבטא אותם באחוזים, אז אולי אנחנו נבין מול מה אנחנו עומדים. בתחילת יוני, היו לנו בין 2-3 נפטרים כל יום. היום אנחנו עומדים בין 15-30. זאת אומרת, יש לנו עלייה של 500%. אני לא רוצה להגיד 1,000%. תנסו לראות את המכפלות האלה. גם אם תהיה לנו מערכת בריאות מצוינת, ויש לנו כזאת, זה דבר שאפשר באיזשהו שלב להביא אותו לאי ספיקה. אני לא... מה המצב נניח בסורוקה? תראה, אנחנו פתחנו היום כבר את, לא מזמן, את מחלקת הקורונה השנייה. ואנחנו מנקזים אלינו חולים שמגיעים ממקומות אחרים בארץ. כן. ירושלים, מהצפון. כן. כן, ניתוב. אלה מקומות שבעצם הם קדושים, הם לא מסוגלים לקבל יותר חולים. אבל זה ברור לגמרי שגם לסורוקה וגם לבתי חולים אחרים כרגע, אחרים, אין קיבולת אינסופי. מה קורה עם החורף? עוד שאנחנו מגיעים גם לחורף, מה המערכה שלך? זה בדיוק העניין. אני חושב שיש איזשהו שביב של תקווה, כי אנחנו תמיד לומדים את החורף מארצות שאצלהם היה כבר חורף, כמו אוסטרליה למשל. אז החורף שם היה פחות קשה, שזה אולי פחות מאיים. אני חושב שגם בלי החורף אנחנו צריכים להתייחס מאוד ברצינות לווירוס הזה שנקרא קורונה. אני חושב שהמכפלות האלה, אני חושב ש7,000 נדבקים ביום. 7,000 נדבקים ביום זה אומר
ש10% מהם יהיו חולים, ממש. אבל תשמע, אני מראיינת פה כל יום, באמת מומחים, דוקטורים, פרופסורים, וחלק אומרים לי, הסגר לא נחוץ, חלק אומרים לי, מחאות בחוץ, לא מדבקות, וכל אחד מושך לכיוון שלו, ובאמת, אני מבולבלת, הציבור מבולבל לחלוטין. תראי, אני חושב שצריך... קחי את המסכה הזאת, אוקיי? אם מישהו היה יושב עכשיו לידך, ומעשן לידך, זה דבר שהוא בלתי נסבל, נכון? אנחנו לא היינו מוכנים שמישהו יישב וישן לידנו, למרות שכמעשן פסיבי, יש סיכוי קלוש מאוד שבעוד 40 שנה אולי יקרה לך משהו. אבל כשמישהו יושב לידך, והוא בלי מסכה, והוא נסע, והוא מפזר את הווירוס הזה, זה מצב שיכול להביא אותך בסיטואציה כזאת שאתה תוך שבועיים, שלושה, מאוד חולה, או אפילו מעבר לזה. ובני המשפחה. לכן אני חושב שזה נושא שצריך לקחת אותו ברצינות. אני חושב שהנושא של התקהלויות הוא נושא מאוד בעייתי, וזה לא משנה באיזה מגזר אתה מדבר. וזה לא משנה אם זה אוויר פתוח? אין ספק שהדבקה באוויר פתוח היא הרבה פחות בעייתית מאשר מקום שהוא סגור ופחות מעוברר. אבל אין לנו חיסון. אני חושב שאם אנחנו נתחיל לעשות את כל המגבלות המיוחדות האלה ונתחיל לספור מטרים, זאת תהיה ממש בעיה. צריך להבין באופן גורף שהתקהלות היא בעייתית. חתונה היא בעייתית. יש כזה סרט של 4 לוויות וחתונה. נכון. אנחנו עלולים להגיע למספרים האלה. ובטח מחאה, אני מבינה גם... ואני מבינה גם מהדברים שלך, בטח מחאה. אם אתה היום מופקד על ניהול המשבר הזה, אתה אומר, היום סגר, אם אני מבינה מדבריך נכון, היום סגר לא נושם ולא... אני חושב שאי אפשר להפריד בין אוכלוסיות. אני חושב שצריך להיות החלטי וברור. צריך להגיד את הדברים האלה בכל ברור לגמרי. ההתקהלויות האלה מגבירות את התמותה, ומגדילות את התחלואה, אין מה לעשות. ואני לא חושב שאפשר לבוא ולהגיד שבחתונה נדבקים יותר מאשר בהפגנה, או בתפילה נדבקים פחות. אז זה סגר מלא עד לכמה זמן דרך? אני חושב, עד למצב שבו אנחנו נראה שאנחנו בעצם מורידים את המכפלות המסוכנות האלה ומגיעים לאיזשהו מצב שבתי החולים לא נמצאים בסכנה של קריסה. פרופסור גידי סער, מנהל המחלקה לניתוחי לב וחזה, בית חולים סורוקה, תודה. תודה רבה שהגעת לאולפן. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, קובי פינקלר, כתבנו הצבאי, שלום. שלום לך, קובי, תשמע, בתחילת המשבר הזה דיברו על כך שצה"ל צריך לקחת את הפיקוד ולהתחיל לנהל את משבר הקורונה. היום אני שומעת שהדברים בצה"ל, איך נקרא, לא מתנהלים כפי שצריך. טוב, על שמועות אני לא יכול להתווכח, אבל האמירה הראשונה שלך היא בהחלט נכונה. צה"ל באמת צריך לקחת. צה"ל הוא הגוף הגדול ביותר במדינה, היעיל ביותר, המנוהל ביותר, אין בו את הפוליטיקות, כי ברגע שניתנת הוראה על ידי הרמטכ"ל, זה יורד עד למטה, עד לאחרון מאות האלפים של חיילי צה"ל בסדיר ובמילואים. כך שהבעיה היא לא בצה"ל, הבעיה בקבלת החלטות בדרג הפוליטי והמדיני, שצריכים להחליט שמשרד הביטחון או מערכת הביטחון היא זו שתהיה אחראית, ולשר הביטחון הקודם דרש זאת כל העת, לא קיבלו זאת מטעמים פוליטיים. אינני יודע עד כמה הקשרים בין נתניהו לגנץ עמידים וחזקים. אבל בכל מקרה, אתה רואה ואתה שומע ואתה צופה כל העת במלחמות ובוויכוחים. ולכן צה"ל כל פעם ופעם לוקח לעצמו עוד נתח מן העוגה הזאת, וצה"ל למעשה מגדיל את השתתפותו, מגדיל את יכולותיו במלחמה נגד מאבק הצבא והאזרחי והמדינה בקורונה. אני רואה דיווחים... כן. בימים האחרונים. כן. כן, תדברי. אני רואה דיווחים על הקמת מערך בדיקות, ש1,000 חיילים מאיישים אותו, והדברים שם קצת ככה, לפי דיווחים שאני רואה בתקשורת, מקרטעים, גם על איזשהו מערך שקרס ליומיים, על כך שיש יותר מ-10,000 מבודדים בצה"ל.
כן, תשמעי, צהל הוא צהל גדול. יש ירידה במספר החולים, זה אפשר לראות. היה בשבוע שעבר 850 חולים. כן. זה ירד עד מכדי 720 אמש. כן. נכון שזה היה גם במספרים שמתאים, וזה בכל החברה כולה. חיילים יוצאים הביתה. ראש השנה, הרמטכ"ל רצה שהחיילים יהיו בבית. לפני שבועיים, אי אפשר להשאיר עושים את החיילים חמישה שבועות בבית. זה לא טוב גם לצבא, זה לא טוב גם לבריאות הנפשית שלהם, ובוודאי לא למוכנות של המשפחה וכדומה. נכון, הסיפור של המבודדים הוא פשוט בגלל שאנחנו מדברים ביחידות גדולות. כן. צה"ל באמת בכל שני ורביעי, ביושרה גדולה, ואני לא פה מסנגר על הצבא, הוא לא מקדרג על הצבא. כן. צה"ל מביא את הנתונים. אם בבית ספר לקצינים יש אחוז הכי גבוה בצבא של חיילים מאומתים, זאת תקלה. ראינו את זה לא פעם ולא פעמיים. לא כל הצבא בדיוק שומר על כל הכללים. אני מסתובב כל יום בצבא, כמעט כל יום פוגש חיילים או קצינים, לא כל אחד עושה את הפעולות שלה בצורה הכי טובה, אבל בסך הכל במקרו, כמה בחברה הישראלית, גם שם זה דמי של החברה הישראלית. ברור. אבל בסופו של דבר, אם נזכרת על הנושא של החיילים, של החקירות, אז גם כאן צריך להכשיר אותם. לא כל חייל מוכשר, לא כל מי שהיה ביחידות המסווגות, או כל מי שהיה ביחידות ההכשרה, מסוגל לעשות בצבא של יום יומיים ולדעת. למשל, בצבא עכשיו מחפשים מישהו שיודע טוב יידיש לדבר עם אנשים דוברי יידיש, כי יש הרבה מאוד כאלה. כן. יש למעלה 250 אלף בחברה, ולכן צה"ל עושה. צה"ל עושה את הפעולות שלו, למשל דוגמה, שהתחלתי לומר, זה בית חולים שדה. זו הסתכלות קדימה. זה לא רק 200 מיטות, זה כל הרופאים הצבאיים, זה כל האחיות, כל הפרמדיקים של הצבא, שזה כוח אדיר. במלחמה אנחנו רואים את העשרות אלפים של רופאים, אחיות, אחים, פרמדיקים וכדומה, אלו בעת חירום יהיו מסוגלים לעשות את זה. ראינו את זה בהוואי, ראינו את זה במקומות אחרים. קובי פינקלר, כתב צבאי ערוץ 20, תודה. תודה, יאללה, ערב טוב. פרופסור גדי סער, אנחנו חוזרים אליך. דיברנו ככה, התחלנו ככה לדבר גם על מה שקורה עם האוכלוסייה המבוגרת, שהיא ברמת סיכון גבוהה יותר. והשליטה באמת בניהול כזה של אוכלוסייה. אני חושב שבאמת אפשר לדבר על האוכלוסייה הזאת שהיא ברמת סיכון, ואפשר גם לדבר בהמשך על הפרט. האוכלוסייה הזאת שהיא חשופה הרבה יותר, דרך אגב, כרגע היא חולה פחות, משום שהאנשים האלה מבינים, הם נזהרים הרבה יותר מהצעירים. אנחנו רואים היום בבתי החולים ובטיפולים הנמרצים הרבה יותר אנשים צעירים מאשר ראינו בעבר. גם בטיפולים הנמרצים אנשים צעירים? גם בטיפולים הנמרצים וגם במספרי הפטירות לצערנו. גם גיל התמותה, חשוב לציין, ירד הממוצע מ-80 פסיק משהו לקצת פחות מ-78. אני חושב שיש לזה משמעות, כי מה שמוריד את זה בעיקר זה אנשים שהם יחסית צעירים. אבל אחד הדרכים לדעתי שאפשר לשמור על האנשים המבוגרים האלה, מרבית האנשים שנמצאים בבתי האבות הם אנשים שנדבקים מבחוץ. זאת אומרת, עובדים בדרך כלל שנחשפים, אפילו לא יודעים שהם סימפטומטיים מביאים אותם. ואני חושב שאחת הדרכים שאולי כדאי לחשוב עליהם, זה את אותו חלק של כוח אדם סיעודי, שהוא לא ממש מקצועי, זה משהו שאולי ניתן להמיר אותו, להחליף. זאת אומרת, להוציא, אפילו בתשלום, את אותם עובדים שכרגע נמצאים, ובמקומם אפשר לנצל מצבור לא קטן של אנשים שהם לכאורה לא מדבקים. אנשים, יש לנו כמעט 100,000 איש במדינת ישראל שחלו והחלימו. חלקם אפילו אנשים שאיבדו את מקום העבודה שלהם, אנשים שצריכים את הדבר הזה, הם גם יכולים לתרום וגם להתערם. אבל אני קצת לא מבינה, כי אתה יודע, אומרים שיש כן הדבקה חוזרת, אומרים שמי שנדבק חסין לשלושה חודשים, זה הנחיה של משרד הבריאות, אז... תראה, אם יש הדבקה חוזרת אמיתית, מספר המקרים האלה הוא ספורדי, אבל אם יש הדבקה חוזרת אמיתית, אז הווירוס הזה הוא בעיה נוראית. כי אם יש הדבקה חוזרת, זה אומר שא', אין שום יעילות לחיסון, אין שום היגיון, כי מה? כל שלושה חודשים אנחנו נחסן שוב ושוב את כל כדור הארץ, ובית זה אומר שאין חיסון עדר. זאת אומרת, אם אנחנו יכולים להידבק שוב. כך שאני לא משוכנע לגמרי, אני חושב שההדבקה, חלק מההדבקה חוזרת, זה אותם מקרים שהם היו מאוד גבוליים, והם הוכרו כאילו כחולים, אבל הם לא היו ממש, והם חלו שוב. סליחה, פרופסור, שאלה באמת, כי אני לא מבין, גם משפעת תיאורטית אני יכול להידבק פעמיים, אבל בכל זאת יש חיסון לשפעת. לא באותה עונה. לא באותה עונה? לא, זה חיסון שיכול להחזיק שנה. זאת אומרת, ישנם חיסונים של כל החיים, ישנם חיסונים של פרקי זמן קצרים יותר. אני חושב שאפשר לעזור גם לפרטים עצמם. יש המון אנשים, המון משפחות שנקלעו למצוקה. אני חושב שכמדינה, אולי במקום לתת כספים, יכולה קצת פחות לקחת כספים. למשל, לוותר על תשלומי ארנונה.
אולי כדי שזה יהיה יותר סלקטיבי, להגיד עד 1,000 שקל, כי כל אלה שמשלמים ארנונה מאוד גבוהה אולי. אנשים, אפשר לוותר על תשלומי חשמל, אפשר לוותר על תשלומי מים. אם באמת יש רעב בארץ, אפשר לפתור גם את הבעיה הזאת ברמה של המדינה. כן. לגבי הנושא של חזרה, אני חושב שהדבר הכי חשוב בחזרה לפעילות, וזה יקרה, ואז אפשר יהיה גם להתפלל וגם להפגין וגם להתחתן. רק בבוא הזמן, צריך רק לדחות את זה טיפה, בשביל כל אלה שאנחנו חוסכים את החיים שלהם. אני חושב שלגבי החזרה, הדבר הכי חשוב זה לשחרר את ההורים. ואני חושב שפעם היינו חכמים, היינו מאוד יצירתיים. יש לך ילד בכיתה ב', אוקיי, אז אתה אוסף עוד 4 ילדים מכיתה ב'. לחמישה ילדים האלה יש 10 הורים. כל יום אחד מההורים נשאר מהילדים האלה, ויוצא לך שפרקטיקלי, אתה פעם בשבועיים מפסיד יום עבודה אחד. משהו נסדק בערבות ההדדית שלנו. אני חושב משהו נסדק מאוד בערבות ההדדית הזאת, שהייתה כל כך מאפיינת אותנו, השתנתה. המילה סגר הפכה להיות איזה משהו פטלי. תראו, לפני 6 שנים, 1,000,000 איש בדרום היו במשך 52 יום בסגר. והם שרדו את זה. נכון. הם שרדו את זה. ושרדנו גם מלחמות לא עלינו והמון דברים במדינת ישראל. אנחנו חייבים לסיים. יש לי משהו לספר לך שאתה לא תאהב. יש טרנד בטיקטוק. טיקטוק זה אפליקציה שעפה אצל הנוער, ואני גם מכורה אליה, כן מה לעשות. יש טרנד בטיקטוק. זה הגילוי המרישה באמת. כן. יש טרנד בטיקטוק לקחת את המסכה הכחולה הזאת, להוריד לה את השכבה הפנימית, הלבנה, להשאיר רק את השכבה הכחולה, ולהסתובב ככה כדי לא לקבל דוח משוטר. וזה מסוכן, וצריך להגיד את זה להורים ולנערים. זה מסוכן. אני רוצה להגיד שבעניין הזה, באמת, הנושא הזה של אחריות, אחריות הדדית, זה דבר נורא חשוב. ופגיעה בדבר הזה, זה דבר שהוא לדעתי בלתי מתקבל על הדעת. אנחנו כבני אדם לא יכולים להרשות לעצמנו את התחושה שאולי בגללנו מישהו חלה ואולי איבד את חייו. חד משמעית. ולכן אני חושב שנושא האכיפה הוא מאוד מאוד חשוב. פרופסור גידי סער, תודה רבה שנשארת איתנו, ותודה שאוספת את הדברים. יונתן דובוב, משפט לסיום ממש, כי אנחנו חייבים לסיים, ונגיד שוב, כולם עם מסכות, אנחנו נהנים לבקשת שר הנדל, ואנחנו כולנו עם מסכות באולפן, מי שלא מדבר. נכון, מי שלא מדבר, אבל אנחנו רגע לפני יום כיפור, כל אחד זמן של חשבון נפש אישי, כן. ואני חושב שכל אחד צריך לעשות חשבון נפש אישי שלו, לא להסתכל על כל השאר, איך הם מתנהלים, שכל אחד יסתכל על עצמו. אני יודע, לימדו אותי שמי שמפנה אצבע מאשימה כלפי השני, 4 מופנות אליו. אליו. נכון, אז קודם כל שנצא את יום כיפור. שלוש. ניקח גם את השלישי, כן, נעשה כן, ככה כן. מאחורה. וזה הזמן, באמת, שכל אחד מאיתנו להסתכל איפה הוא אשם בזה, ואיפה הוא יכול לשפר את המצב. ובעזרת השם, שאחרי יום כיפור... הלל ביטון רוזן, חתימה טובה אני אחל לך. תודה רבה. יום כיפור עוד מעט. וגם לצופים שלנו כמובן, תודה שצפיתם אחרינו מבזק החדשות. נשתמע אחרי כיפור.